אני רואה שתיים בלי. מי? לבנבנים. מי, אחי? כולנו עם סקנים. אני, יש לי סקן. מי יש לה זדה? באמת? למה את בוכה? יש לכם סקינים? אני רואה אתכם לבנים, אחי. למה? אולי... כי אתה גזען. לא תפק, נעלמה לי רגל, אחי. אולי יש לי את הסקין, אז אני לא רואה, אבל אתם רואים אותי וואן פאנץ' מן? כן. נעלמה לי רגל, אחי. אני עם רגל אחת. אז יורה גימט איז אינוולד, אני מעניין. אני רואה שאין לך רגל. תראה איזה צלם הזה, אחי, אני... זה משהו לך על ההליכה? כן, אחי, אני ככה... הרגל נתקע לי בתוך הגוף,